ערב טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לחוק האחד, פרק 60. שמי ארז בטאט, ולמי שככה נתקל בנו ביוטיוב בטעות, מה שאנחנו עושים פה כל יום רביעי זה מנגישים סדרת ספרי תקשור משנות ה-80, שנקראת The Raw Material, The Raw Contact, זה גם נקרא, תקשור של רע, חומר של רע, לרע יש חומר טוב, וכולנו פה לבוא וללמוד אותו. ואני מנגיש את החומר הזה בעזרתכם. והיום אנחנו בפרקים הקודמים התקדמנו קצת בספר הרביעי, או יותר נכון בסוף הספר השלישי, אבל היום אנחנו נחזור לספר הראשון ונחזור לסשן מספר 17. אנחנו עושים השלמות בסשנים הראשונים כדי שבסוף נכסה הכל. והיום אנחנו נדבר על נושא מאוד מעניין, על נושא של הקציר, על נושא של של הממד הרביעי למעשה, וכל מיני דברים כאלה קטנים שפספסנו. ועלתה איזושהי שאלה בשיח הפתוח, בקבוצת השיח הפתוח, לגבי מה הולך להיות בשנים הקרובות, כאילו איך זה הולך להתגלגל כל הסיפור הזה, אם אנחנו באמת עוברים לממד של אור, ולכאורה אנחנו אומרים להיות כולנו מכותבים חיובית, אז איך זה שאנחנו מרגישים בהרבה רוע, בהרבה כותביות שלילית סביבנו, ואנחנו לא כך מבינים מה קורה. אז זה בדיוק מסוג הדברים שאנחנו ננסה לענות עליהם היום, ומישהו שאל שם בשיח הפתוח, מה אתם חושבים שיקרה? אני חושב שאופר זה היית אתה שהעלית את העניין הזה. אז בואו נראה מה לרע יש להגיד על הסיפור הזה. אתם יודעים שרע לא, כמעט נדיר שהוא אומר דברים על העתיד. אז זה אחד מהמקומות יוצאות הדופן שבו הוא, יוצא הדופן שבו הוא דווקא כן אומר לנו מה, קצת מה הולך לקרות. אז בואו נבין קצת יותר, והיום אני גם אקריא לכם מתקשור שהוא לא של רע, מתקשור של הטון. אז בואו נקפוץ ישר פנימה. אז ככה, אנחנו בסשן מספר... סליחה, בסשן מספר 17, אני אדלג על 17.0, 17.0 הוא מתקן טעות מסשן 16, שזו הייתה הטעות שדיברה על מתי אוריין ביקרו, ומתי הקונפדרציה ביקרה באזור יציאת מצרים, הוא אמר שזה היה לפני, וואו, שזה היה לפני כך וכך שנים, ואז הוא תיקן, אבל אנחנו כבר עברנו על החומר הזה, אז אני לא אכנס אליו. במקום זה נקבוץ ישר ל-17.1. רגע, צריך מים. ארז, בזמן שאתה שותה, אז אולי אתה גם יכול לתקן את הצד הימני של הדש חולצה שלך, נכנס פנימה. תודה. מה הייתי עושה בלעדיכם? אני קצת לא במטבי היום, אז I know you have my back, כמו שאומרים. אתם... עוזרים לי כשאני קצת ככה באופסייד. אוקיי, אז בואו נצלול פנימה. 17.1. שואל אותו דון. I wish to say, thank you very much, הוא מודה לו על שאלה קודמת, והוא אומר לו, I wish to say again, consider it an honor, a great honor, and also a privilege as my, משהו שלא שמעו. And I would like to reiterate that my question may sometimes go a little off because I keep going on something that I already start to work into the application of the law of one to better understand primarily the free will principle and further distortion that we discover. אני קודם אתרגב ואז אני אמשיך. קודם כל תזכרו שזה היה די בהתחלת התקשורים, אז דון עדיין בהתרגשות גדולה והוא מודה לו על הכבוד הגדול והזכות לתקשר, והוא שוב מזכיר לו שלפעמים השאלות שלו ככה באופסייד, בגלל שהוא מנסה להבין את כל הדברים, והוא מנסה להבין את זה ואת ההוא, ורוצה להבין את הרצון החופשי, מנסה להסביר לו למה הוא שואל את השאלות שהוא שואל. אז הוא אומר, I got three questions just now in meditation. I'll ask them first before we continue. First, are we now in fourth in the fourth we're now in the fourth density. Will the effects of the fourth density increase in the next 30 years? Will we see more changes in our environment and our effect upon our environment? Well, יש שלוש שאלות שעלו לי במדיטציה שעשיתי עכשיו, ואני רוצה להבין
שלושה דברים. קודם כל, עברנו לממד הרביעי, הוא אומר לו, תכף אני אסביר. אז הוא אומר לו, האם האפקט, ההשפעות של הממד הרביעי יתגברו ב-30 השנה הבאות, ואם אנחנו נראה שינויים בסביבה שלנו, בהתאם לאפקט שלנו על הסביבה. משהו כזה. עכשיו, אני אתן קצת רקע כדי שתבינו מה אדון מנסה לשאול פה. הרי אתם זוכרים שרא אמר שבשנת 81 עד שנת 2011 זה היה הקציר, זאת אומרת בשנת 1981 בתיאוריה עברנו כבר לממד הרביעי. זה לא בדיוק נכון, כי רק ב-2011 הפלנטה עברה לממד הרביעי, אבל בפועל אנחנו עדיין בממד השלישי, אבל הפלנטה עוברת לממד הרביעי. אז דון אומר לו, אוקיי, הפלנטה עברה לממד הרביעי, אז האם ההשפעות של הממד הרביעי התגברו ב-30 שנה הקרובות? איזה שינויים אנחנו נראה בסביבה? בוא נראה מה עונה לו. ברור לכם שאני מחכה לכל השעולים ומחיתות האף עד שאני בשידור, נכון? כל היום אני מתאפק. אז ככה, רא אומר, I'm Ra. The fourth density is a vibrational spectrum. Your time-space continuum has spiraled your planetary sphere and your, what we would call galaxy and what you would call star, into this vibration. This will cause the planetary sphere itself to electromagnetically realign its vortices of reception of the in-streaming of cosmic forces, expressing themselves as vibrational webs, so that the earth will thus be fourth density magnetized, as you might call it. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, הממד הרביעי זה בעצם איזשהו ספקטרום של ויברציה מסוימת. והטיים ספייס, הזמן מרחב שלכם, אתם זוכרים שדיברנו על זה, שיש מרחב זמן ויש זמן מרחב. אז הזמן מרחב שלכם סובב, ספיירל, עשה ספירלה לפלנטה שלכם ולכוכב שלכם, מה שרא קורא לו גלקסיה, רא קורא גלקסיה למערכת השמש שלנו. אז הוא אומר, time space continuum, הרצף הזמן מרחב שלכם סובב, הכניס את הפלנטה שלכם ואת הכוכב שלכם לויברציה של הממד הרביעי. וזה יגרום לפלנטה עצמה להפוך מבחינה אלקטרומגנטית, לאזן את ה-vortices, רינת, איך תתרגם את ה-vortices, איך נתרגם את זה? A massive whirling, especially whirlpool, מערבולות. זה יגרום לפלנטה שלנו לאזן את המערבולות של קבלת האנרגיה הקוסמית שלה. יש כל מיני מערבולות של אנרגיה שהאנרגיה הקוסמית מתקבלת, והפלנטה מאזנת את עצמה, משנה את עצמה, לשנות את המערבולות האלה, להביע את עצמם בוויברציה, ברשתות ויברציה מסוימות, כדי שכדור הארץ יהפוך מגנטית לויברציה של הממד הרביעי. עכשיו, מה יקרה כתוצאה מזה? בוא נראה. This is going to occur with some inconvenience, as we've said before, due to the energies of the thought forms of your peoples, which disturb the orderly construct of energy patterns within your Earth's spirals of energy, which increase entropy and unusable heat. This will cause your planetary sphere to have some ruptures in your outer garment while making itself appropriately magnetized for fourth density. This is the planetary adjustment. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר לו, הסיפור הזה של המעמד למעבר לממד הרביעי הולך להיות קצת לא נוח, הולך להיות לכם איזושהי אינוחות בדבר הזה. Inconvenience. למה? בגלל שהאנרגיות של המחשבות של האנשים על פני כדור הארץ לא תואמות, הם יקלקלו, יפריעו לבנייה, להיתכנות של energy patterns, של תבניות האנרגיה של כדור הארץ, של הספירלות האנרגיות של כדור הארץ, ומה שזה יגרום להגברת האנטרופיה. איך מתרגמים את אנטרופיה? באנטרופיה אומרים, נכון? מוות של תאים, לא?
מה זה? אנתרופיה? אנתרופי? כן, אנתרופי. איך תתרגמי אנתרופי? זה מוות של תאים. מוות של תאים. אין מילה בעברית לאנתרופיה, זה אנתרופיה. אנתרופיה זה אנתרופיה. מוות של תאים. מוות של תאים. Let me say it again. הייתי אומר שזה, זה בביולוגיה יותר. הייתי אומר שאנתרופיה זה יותר... אולי התנוונות. זה בתרמודינמיקה, זה האנתרופיה. כן, אנתרופיה זה יותר חוסר הסדר במערכת מסוימת. למשל, שנגמרת האנתרופיה, אנחנו מתים. זאת אומרת, צריך שיהיה אנתרופיה כדי שנחיה. יש איזושהי רמה, רמת האנתרופיה היא רמה מסוימת של חוסר הסדר או הרנדומליות במערכת. אוקיי? אז האנתרופיה היא חיונית לחיים. חיונית. אבל כשיש אנתרופיה מוגברת, במיוחד ברמה הפלנטרית, אז מה נוצר? נוצר חום. ורא אומר שהחום הזה, ההתחממות הזאת, תגרום לפלנטה שלנו שיהיה לה קרעים בבגד החיצוני, דהיינו בשכבה החיצונית של כדור הארץ. במילים אחרות, רעידות אדמה, מה שאנחנו קוראים רעידות אדמה, בזמן שהיא הופכת מגנטית לממד הרביעי. וזה האיזון הפלנטרי, זה השינויים הפלנטריים שהולכים להיות. עכשיו, אתם זוכרים את רעידת האדמה שהייתה לפני שבועיים, משהו כזה, בטורקיה. כמות אדירה של אנשים מתו, כמה? 35,000 איש, משהו כזה. זה כמות אדירה של האנשים, וזה יחסית כלום, כלום, למה שנבואות אחרות מנבאות, ולמה שתחזיות אחרות מנבאות, כולל בתנך, דרך אגב. יעל, אני שם אותך במיוט, תודה. כולל בתנך, אם אנחנו קוראים את חלק מהנבואות בתנך, אנחנו רואים שהארץ, הערים יבלעו, ואש תבלע את הערים, וממש תיאורים של רעידות אדמה, רעידות אדמה מאוד מאוד רציניות, ואוטוטו אני אקריא לכם את הטון, איך הטון מנבא מה שהולך לקרות, אבל בואו קודם כל נגמור את השאלה, נגמור את התשובה. אז ממשיך רב ואומר, you will find a sharp increase in the number of people, as you call mind-body-spirit complexes, whose vibrational potentials include the potential for fourth vibrational distortions. Thus, there will seem to be, shall we say, a new breed. These are those incarnating for fourth density work. פה הוא אומר לנו, אנחנו נראה עלייה מאוד רצינית בכמות האנשים, כמו שאתם קוראים למקבץ השכל גוף רוח. אתם קוראים להם אנשים, אנחנו נראה עלייה חדה בכמות האנשים שהוויברציה שלהם תומעת לממד הרביעי. אז במילים אחרות הוא אומר לנו, יהיה גזע חדש של אנשים. ואלה אנשים שבאים לגלגול על מנת לעשות עבודה בממד הרביעי. ודיברנו על זה כבר בעבר. והוא ממשיך. There will also be a sharp increase in the short run of negative-oriented or polarized mind-body-spirit complexes and social complexes due to the polarizing condition of sharp delineation between fourth density characteristics and third density self-service orientation. איך אומרים? הלילה הכי חשוך לפני הזריחה, רא אומר לנו שיהיה גם עלייה חדה בזמן הקצר יחסית, בכמות האנשים שיהיו מקוטבים שלילית, ובכמות החברות, המדינות וכן הלאה וכן הלאה, שיהיו מקוטבים שלילית, ואנחנו ממש רואים את זה, ממש רואים את זה בהרבה מדינות שמשטרים עולים, וממשלות עולות שבקוטביות שלילית, ורב מסביר שזה בגלל הכיתוב המוגבר, of the sharp delineation, בוא נראה איך אומרים את זה. Delineation. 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 Sharp delineation, עדיין לא הבנתי מה זה delineation, the action of describing or portraying something precisely. Okay. Delineate. Of the sharp delineation between four density characteristics and... זאת אומרת, בגלל ההבדל המשמעותי בין הקוטביות החיובית לקוטביות השלילית,
הולך להיות לנו, הולך להיות לנו, אנחנו הולכים לראות, הולך להיות רע לפני שהולך להיות טוב, מה שנקרא. ממשיך רע ואומר, those who remain in fourth density upon this plane will be of the so-called positive orientation. Many will come from elsewhere, for it would appear that with all the best efforts of the confederation, which includes those from your people's inner planes, inner civilization, and those from other dimensions, the harvest will still be much less than that which this planetary sphere is capable of comfortably supporting in service. פה יש לנו הרבה הרבה רמזים לאיך הדברים האלה עובדים. הוא אומר, אלה שהולכים להישאר על הפלנטה שלכם בממד הרביעי, יהיו אלה שכמובן מקוטבים חיובית. הרבה מהם יבואו ממקומות אחרים. Okay? ממקומות אחרים. בגלל שלמרות כל המאמצים של הקונפדרציה, שכוללים את המאמצים של אלה מה... שאלה שיעברו, שיכולים לעבור לממד הרביעי, אוקיי? הממד הרביעי. עדיין, גם אלה שהגיעו, יוכלו להיכלל באסיף בממד הרביעי, מאלה שהגיעו על פני כדור הארץ, מהציביליזציות שכבר היו פה, ואלה שהגיעו מממדים אחרים, עדיין האסיף יהיה קטן מדי, קטן מדי. ממה שהפלנטה יכולה לתמוך בו בצורה נוחה. ולכן הרבה אנשים יגיעו לפה בגלגולים ממקומות אחרים, כך אומר לנו רע. עכשיו אני רוצה לעצור רגע ולדבר קצת על אותה נבואה, אבל של הטון. הנבואה הזאת נמצאת בהקדמה לספר הראשון, ולמעשה לפי דעתי יונתן, עשה לה copy-paste בקבוצת השיח הפתוח. אני לא יודע איזה מכם קראתם אותה, כי זה היה באנגלית ושמתם לב. אבל שימו לב לדברים שהוא אומר. התקשור הזה נעשה בשנות ה-70, והוא ציטוט מספר שנקרא Secrets of the UFOs, שדון אלקינס וקרלה, לפי דעתי, עשו, בלי ג'ים. והנה מה שהטון אומר. שימו לב. אומר דבר כזה. There is a season upon your planet which shall be highly traumatic within your physical illusion. The physical reasons for this are varied. Your scientists will spend a great deal of time while they can in attempting to catalog and describe each of the conditions which will produce disaster on this physical plane of your planet. That which your sciences speak of is quite so. And will be a part of the program which has been predicted by all those holy works which you have upon the face of the earth. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, עומדת להיות עונה על הפלנטה שלכם, תקופה שהולכת להיות מאוד טראומטית בחוויה הפיזית של האשליה שלכם. יש כל מיני סיבות, הוא אומר, לדבר הזה. המדענים שלכם ינסו להבין אותה והם... ישקיעו הרבה הרבה זמן, בזמן שהם יכולים, כדי לקטלג ולתאר את כל את כל התנאים שגורמים לאסונות האלה שהולכים לקרות על הפלנטה שלכם. מה שהמדענים אומרים לכם זה נכון, שימו לב, זה משנות ה-70. והדברים שהם אומרים לכם זה חלק מהתוכנית שנובעה בכל מקורות הקודש שלכם, שיש לכם. באמת, מקורות הקודש אומרים, מה אומרים שבאחרית הימים הולך להיות איזשהו יום, יום הדין, הולך להיות איזשהו משהו כזה מאוד מאוד, מאוד רציני, וכמו שאמרתי לכם, באחת הנבואות מתוארת רעידת התאמה מאוד מאוד גדולה, שהערים ייבלעו וכן הלאה וכן הלאה. ממשיך הטון ואומר, It is not either permissible or possible for us to tell you precisely what events will occur or when they will occur. Due to the fact that the vibration within the mind and heart of the peoples upon your planet is determining and will determine the precise events. There is within the planet Earth a great deal of karma which must be adjusted as the cycle changes. And these things will manifest. Precisely when and how we cannot say, nor we wish to, my friends. For the rain and the wind and the fire will destroy only those things which are...
in what you call the third density of vibration. You may value those things because you cannot imagine what a fourth density existence will be like. We suggest to you that you spend no time concerning yourself with the efforts of maintaining your third density existence after the vibration change to fourth density has been completed. כן, אני אקריא עוד קצת, אבל מה שהוא אומר פה, הוא אומר דבר כזה, זה לא אסור לנו ואנחנו לא יכולים, גם אם נרצה, להגיד לכם בדיוק מתי הדבר הזה יקרה ואיך הוא יקרה. למה? בגלל שהוויברציה של כדור הארץ מושפעת מהמחשבות שלכם ומהלבבות שלכם, וזה ישנה את הזמן ואת האופן שבו זה יקרה. אבל יש הרבה הרבה קרמה בפלנטה שצריכה להתיישר, מה שנקרא. וכשהמחזור מסתיים, הדברים האלה אכן יקרו. בדיוק איפה ואיך אנחנו לא יכולים להגיד, וגם לא רוצים להגיד. אבל הגשם והרוח והאש יהרסו רק את הדברים שאתם קוראים להם, הדברים שנכללים מבחינתכם בוויברציה של הממד השלישי. אתם מאוד מאוד תחבבו את הדברים האלה ומאוד מעריכים אותם ונותנים להם הרבה ערך, בגלל שאתם לא מסוגלים לדמיין איך הממד הרביעי הולך להיות. אבל אנחנו ממליצים שלא תבזבזו זמן בלדאוג על הדברים האלה אחרי שהשינוי ויברציה יקרה. ואז הוא אומר, it is extremely possible that damage will occur to those things which you identify yourself with the third density. If we may speak plainly, you will observe the valley of the shadow of death. These very words, my friend, have been spoken to you before, and yet you cling to that physical body and these physical surroundings as your spirit were attached quite permanently to them. והוא ממשיך וממשיך וממשיך, הוא אומר פה, חבר'ה, צר לי להגיד לכם, אבל אתם תחזו, אתם תחזו ואתם תחוו את גייטס על מוות. Valley of the Shadow of Death, זה תרגום ישיר של גייטס על מוות. כי אלך בגייטס על מוות, לא הרע, as I walk through the shadow, through the valley of the shadow of death, I will not fear. אז הוא מצטט את זה, והוא אומר, המילים האלה נאמרו לכם, אבל עדיין אתם מחזיקים את הגוף הפיזי, כאילו הוא מחובר לרוח שלכם, אתם לא מבינים? הוא ממשיך ואומר שהרוח לא מחוברת לשום דבר, הגוף זה רק הגוף, הוא רק קליפה, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אני קראתי המון המון תקשורים בזמנו, שמנבאים את הדבר הזה, ולמעשה יש תקשורים שממש מנבאים כמויות של אנשים, כמו לדוגמה בספר הספציפי הזה Secrets of the UFO, שדרך אגב ניתן להשיג אותו באתר של LL Research בחינם כ-PDF, לפי דעתי קראתי את זה שם, מתארים שעשו עם אנשים מסוימים היפנוזה עם ישויות מסוימות שהגיעו לכאן לעזור לנו אחרי שהם כבר היו שם, ומתארים כל מיני דברים, מתארים שהייתה רעידת אדמה אדירה על פני כדור הארץ, מתארים שלמעלה משתי ביליון איש נהרגו ברעידת האדמה הזאת, שהכל נעלם, כל המחשוב נעלם, כל הדברים שאנחנו מכירים היום נעלמו, הכל נעלם, תחשבו שהיבשות לגמרי, כל העולם כאילו השתנה מבחינת היבשות, ואלה ששרדו ממש ניסו למצוא את ההיסטוריה, חיטטו בה, מה שנקרא, ניסו לחפש את ההיסטוריה שלהם, וכמובן לא הצליחו, וזו הייתה הזדמנות להתחיל מחדש, ממש עולם חדש. אז יש כל מיני נבואות כאלה, וזה המצב. והרעיון הוא, שיש יותר מדי קרמה על פני כדור הארץ, ואיך כל הדבר הזה הולך להסתדר, אז באיזשהו שלב, בום, תהיה איזושהי רעידת אדמה, אבל מה הרעיון? למה אומרים, לדוגמה, בקוראן, יש איזושהי נבואה בקוראן, והקוראן בא ואומר לנו שהולך להיות גשר, שהולך להיות גשר, ורק האנשים הישרים יישארו על הגשר, וכל השאר הרשעים ייפלו ממנו. זה מזכיר לכם משהו? יש כל מיני נבואות שאומרות שביום הדין רק הצדיקים יישארו והרשעים ימותו. עכשיו, כל הדברים האלה זה רק דימוי מוחשי, דימוי מוחשי, שאיזה נביא דמיין. אז הרעיון הוא אותו רעיון. הרשעים ימותו, הצדיקים יישרדו, אבל כל נביא
שמישהו שראה איזושהי נבואה, מה הוא ראה, מה התת מודע שלו עשתה, או למי שלומד במכללת אור הלשון, מה הסוכלת שלו יצרה לו, יצרה לו דימוי מוחשי. הדימוי המוחשי משתנה מנבואה לנבואה, וזו הסיבה שכל הנבואות יש להם את אותו בסיס, אבל הסיפור שונה. אוקיי? אבל הרעיון הוא אותו רעיון, שמי שצריך לשרוד, ישרוד, ומי שצריך למות, ימות, והמשיך הלאה, ואיכשהו זה יסתדר כל הסיפור הזה, אז מה שנקרא, worry not. בואו נמשיך הלאה ונראה מה אדון אומר על הנבואת יום הדין הזו. השואל אלי, דרך אגב, שואל אלי בזה, הוא אומר, ארז, תוכל רגע להגיד מה ההבדלים בין החיים פה בממד השלישי לבין החיים שיהיו פה בממד הרביעי? התשובה היא, אלי, לא, אני לא יכול להגיד כי אני לא יודע. וגם כשדון שאל את רע, מה ההבדל בדיוק? רע אמר לו, אי אפשר לתאר את זה במילים שלכם, אבל הוא אמר לו, הגוף של בני האדם לא יהיה אותו גוף, הוא יהיה גוף אחר, הוא יהיה גוף שהוא לא כל כך כימיקלי, אתם לא תאכלו כל כך הרבה, אתם לא תשילו אוכל כל כך הרבה, יש כל מיני דברים כאלה ואחרים שאומרים על, טלפתיה, הולך להיות טלפתיה, לא הולכים לדבר הרבה, לא הולך להיות הרבה דיבור, ומכל מיני ספרים אחרים שקראתי שמתארים איך זה הולך לקרות, יש כאלה שמתארים שנוכל, שהגובה שלנו יהיה גבוה יותר, שאנחנו נהיה דקים יותר, והגוף יהיה עדין יותר, אבל אנחנו נוכל לרוץ מרחקים ארוכים, העונות יהיו מאוחדות, כל מיני דברים כאלה מאוד מתוחכמים, אבל מעבר לזה אני לא יודע. טלי אומרת שרעידות אדמה נשמעות כמוות כוללני ולא בררני לפי הכותביות, אבל זה כל הרעיון, זה כל היופי, טלי, שאמור להיות פה כמו כזה איזשהו נס, שזה באמת, יכול להיות באמת, שתרבויות שלמות ימותו, אבל אני אישית מאמין שכל דבר שיקרה, מי שצריך להישאר, יישאר, ומי שלא צריך להישאר, לא יישאר, כי הרי אנחנו יודעים שבכל רעידת אדמה ובכל אסון שקורה, לדוגמה, אני מכיר איזה מישהי, היא לא חלק מהקהילה, היא איזושהי לקוחה שלי, באיזושהי קונסטלציה כזו או אחרת, שהייתה בפיגוע. פיגוע. והיא עמדה 2 מטר מהמפגע שנסע חגורת נפץ. והסיבה שהיא ניצלה זה בגלל שהיה לידה עמוד. אז אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת איך בדיוק, מי, מה, מו, כאילו, הדברים נראים רנדומליים, אבל אני מאמין שאין רנדומליות, יש רנדומליות, אבל לא הכל רנדומלי בדברים האלה, אבל who knows, מי יודע. בואו נמשיך הלאה. שואל דון, is it possible to help an entity to reach fourth density level in these last days? אם אתה אומר לי שטיק טק טיק טק, אנחנו בלחץ, איך אני יכול לעזור לישויות אחרות להגיע לממד הרביעי? שואל אותו דון. ואני מניח שזה עבר לכם גם בראש, איך אני יכול לעזור לעצמי או איך אני יכול לעזור לאחרים? אומר לו רע, I'm רע, it is impossible to help another being directly. It is only possible to make catalyst available in whatever form. The most important being the radiation of realization of oneness with the creator from the self. Less important being information such as we share with you. הוא אומר לו, זה בלתי אפשרי לעזור לבן אדם אחר להגיע לממד הרביעי באופן ישיר. זה רק אפשרי לתת לו איזשהו זרז, לזמן לו איזשהו זרז בצורה כזו או אחרת. והדבר הכי חשוב זה להקרין את המימוש של האחדות מבפנים, מבפנים, אם אתם תקרינו אור, זה הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות, להקרין את האחדות מבפנים, במילים אחרות, לאהוב את הבן אדם כמה שיותר, להבין שכל בן אדם שעומד מולכם הוא אחד איתכם, ועוד משהו קצת פחות חשוב אומר לו רע, זה אינפורמציה כמו האינפורמציה שאנחנו נותנים לך. ואז הוא מסביר, הוא אומר, we ourselves, גם אנחנו, do not feel urgency for this information to be widely disseminated. It is enough that we have made it available to 3, 4, or 5. This is extremely ample reward. For if one of these obtain fourth density understanding due to the catalyst, then we should have fulfilled the law of one in the distortion of service. נתרגם ואז אני אמשיך, הוא אומר, אפילו אנחנו, רע?
אנחנו לא מרגישים דחיפות כזאת שהאינפורמציה הזאת תופץ בצורה רחבה. מספיק לנו שנגיע לשלושה, ארבעה או חמישה אנשים. זה מעל ומעבר של פרס בשבילנו. מספיק שבן אדם אחד מתוך השלושה, ארבעה, חמישה האלה יגיע להבנה של מה, של הממד הרביעי, דהיינו להבנה של רעיון הקוטביות, בגלל הזרז הזה, האינפורמציה הזאת שנתנו, אז כבר מילנו את חוק האחד בחריגת השירות שלו, דהיינו, כבר מילנו את רעיון השירות, שהוא למעשה חריגה של חוק האחד, הכל זה חריגה של חוק האחד, רע מדבר קצת כמו רובוט. ממשיך ואומר, we encourage a dispassionate attempt to share information without concern for numbers or quick growth among others. That you attempt to make this information available is, in your term, your service. The attempt, if it reaches one, reaches all. אנחנו מעודדים ניסיון לא כל כך dispassionate, בלי הרבה, איך אומרים dispassionate, פרח לי, בלי הרבה רגש, לא, כאילו לא ניסיון כזה נלהב יותר מדי לחלוק את האינפורמציה בשביל להגיע לכמה שיותר אנשים או לגדול כמה שיותר. אתם יודעים איך זה היום בעולם היוטיוב, אנחנו תמיד בודקים כמה לפעמים אנשים, אז כמה עוקבים יש לך? לא יודע, לא מסתכל, כמה יש לי, אתה יודע, כבר עלית מעל, כן, שהגעתי לאלף, זה היה נחמד, הסתכלתי וזה, כתבתי לכם גם בקבוצת השיח הפתוח, אבל זה בדיוק הסיבה שאני לא עושה את זה, למה? כי אני שם את האינפורמציה, וכל אחד מקבל אותה מתי שהוא צריך, ורם מתאר פה את הדבר הזה בצורה, זה dispassionate attempt, ניסיון להפיץ את האינפורמציה, כן, אני שם את האינפורמציה. אבל זה dispassionate attempt, זאת אומרת, אני לא הולך ומנסה לפרסם ולעשות ופה ושם וזה, לפעמים אני אומר לעצמי, בוא נער זאת, אולי אתה לא עושה מספיק, אולי אתה צריך ללכת לקבוצת הפייסבוק, תקשורים מהממד החמישי, ולשים שם כל שבוע את הזה שלך. אבל וואלה, אין לי זמן, מה אני אגיד לכם, אין לי זמן, אם יש פה מישהו מתנדב שמוכן כל שבוע לקחת מהשיח הפתוח ולשים, ובא לו, כי בא לו, שזה ה-dispassionate attempt שלו, תרגישו חופשי לעשות, אבל אני מרגיש, אם רע אומר ששלושה או ארבעה או חמישה אנשים יגיעו ויבינו, וזה יעיף להם את הגבות בצורה כזו או אחרת, אז הנה אנחנו פה 35 אנשים היום בערב, מאזינים לדבר הזה, מה זה אשראי ואשריכם? אז אנחנו כולנו עושים את העבודה כמו שצריך, וזה מספיק, ורע אומר לנו, מספיק שאחד, כי אם הגעת לאחד, הגעת לכולם. We cannot offer shortcuts to enlightenment. Enlightenment is what is of the moment. It is an opening to intelligent infinity. It can only be accomplished by the self for the self. Another self cannot teach learn enlightenment. But only teach learn information, inspiration, or sharing of love, of mystery, of the unknown that makes the other self reach out and being and begin the seeking process that ends in a moment. But who can know when an entity will open the gate to the present? ממש שירה, מה שהוא אומר לו פה, אומר, אנחנו לא יכולים להציע קיצורי דרך להערה. יא חביבי, הוא אומר לו. אי אפשר, הערה זה של הרגע הנוכחי, אתם יודעים איך זה, אני אומר, הגעתי להערה, בן אדם, אני יודע, לוקח פטריות, עושה מדיטציה, ואחרי המדיטציה יורדים לו דמעות, דמעות של עושר, כי הוא מרגיש, וכולנו עושים את הדבר הזה, אנחנו מגיעים למצב הזה ואומרים, זהו, השתניתי, אנחנו חושבים שהערה זה איזשהו רעיון, שברגע שהגעת אליו, זהו, לא, הערה זה רגע, זה רגע, אתה מגיע לאיזושהי הערה ברגע, ושנייה אחר כך זה כבר לא שם, ומשהו השתנה, כן, הגעת לאיזושהי הערה, וזה כבר חלק ממך, אבל תמיד יש עוד הערה, ועוד הערה, ועוד הערה, זה כמו להגיד, מה זה בן אדם מואר? זה בן אדם מבוגר יותר, מבוגר יותר ממי? אני מבוגר יותר מזה, למרות שאני הולך ונהיה יותר ויותר מבוגר מכולם סביבי, זה קצת מציק, אבל פתאום אני מסתכל ואני רואה, כאילו כל מי שאני רואה ביוטיוב, בטיק טוק, בשמיק טוק וכל הזה, כולם צעירים יותר ממני. זה קצת מתחיל להציק, אבל בסדר, לא חשוב. אבל מבוגר יותר ממי? זה הכל יחסי. אז אותו דבר הערה, הערה, אני יותר מואר היום ממה שהייתי אתמול.
ויותר מואר שמחר אני אהיה יותר מואר. אתם מאירים אותי כל הזמן, מאירים אותי בהערות והערות. אז הכל בסדר, אומר לו, enlightenment is of the moment, הערה זה של הרגע, זה פתח לאינטליגנציה האינסופית, אי אפשר להשיג הערה, אפשר להשיג הערה רק על ידי האני עבור האני, אתה לא יכול, בן אדם אחר לא יכול ללמד הערה, אבל רק יכול ללמד אינפורמציה, השראה, לחלוק אהבה, לחלוק מסתורין, אומר לו רע, יכול לחלוק מסתורין, יכול לחלוק את הלא ידוע שגורם לאדם האחר ללכת ולהתחיל לחפש אינפורמציה, והחיפוש אינפורמציה הזה מסתיים במה? באיזושהי רגע של הערה. אבל מי יודע, אומר לו רע, איזה ישות תגיע להערה הזאת באיזה רגע? אין לדעת. כי זה כל כך שלנו. שואל אותו, רגע, פה אני צריך לראות, כי היה כל מיני דברים ב... פה אנחנו קופצים ל-17-8, כי עשינו כל מיני שאלות בפרק 17, אז פה אנחנו קופצים ל-17-8, שזה גם לא כל כך צריך לעשות את השאלה הזאת, אבל אני אעשה אותה בכל זאת. השאלה הזאת, אני אקרא אותה ואז אני אתרגם ואז אני אסביר את ההקשר. Then was the confederation responsible for Earth receiving nuclear power? שואל אותו דון, האם זה באשמת הקונפדרציה או בגלל הקונפדרציה שעל פני כדור הארץ קיבלנו, יש לנו את האנרגיה, האנרגיה הגרעינית? השאלה הזאת נשאלה בהקשר, אם אתם זוכרים, אני לא זוכר בדיוק מתי עשינו את זה, אבל דיברנו על דון שאל את רע על אנרגיה גרעינית שהייתה ברוסיה בגלל איזשהו כלי רכב של הקונפדרציה שהקונפדרציה פוצצה כדי שבני אדם לא ימצאו אותו, ובגלל ובעצים באותו מקום היה רמה מסוימת של קרינה, ורע אמר שהקרינה הזאת לא הייתה מסוכנת. בסדר? אני חושב שאני יכול להגיד לכם באיזה פרק זה היה, למי שרוצה ללכת ולשמוע את זה. לא, אין מצב. לא יודע. לא יודע באיזה פרק זה היה. אבל בתיאוריה... רגע, בטח שאני יודע. בוא נעשה 17.7... פרק 25, חזרים חלק ב', תותח שכמוני. חזרים חלק ב', פרק 25, יחי אקסל. אז אם מישהו רוצה, אז דיברנו על זה, אז דון שואל אותו, אז רגע, אז תגיד, יכול להיות שהקונפדרציה נתנה לכדור הארץ את האנרגיה הגרעינית? כי הנה, אתם הבאתם לפה אנרגיה גרעינית? כי בטח אם מצאו קרינה גרעינית בביצים שם, יכול להיות שמשם הגיעה אנרגיה הגרעינית? אומר לו רע, I'm רע, it is a point which one cannot judge. What is cause? The basic equation which precedes this work was equation brought through by a wanderer dedicated to service to the planet. That this work should have become foundation for instrument of destruction was not intended and was not given. הוא אומר לו, רגע, בוא נראה, כן. הוא אומר לו, אנחנו לא יכולים להגיד לך באמת, אף אחד לא יכול לשפוט, אם הבאנו את האנרגיה הגרעינית לכדור הארץ או לא הבאנו את האנרגיה הגרעינית, בגלל שמה זה בדיוק הסיבה? מה גורם למה? האנרגיה הגרעינית הגיעה ממשוואה מתמטית מסוימת. המתמטיקה זה האמת המוחלטת. מתמטיקה מאפשרת לנו ליצור, לעשות מניפולציה לטבע, בגלל שברגע שאנחנו מבינים את המתמטיקה, אנחנו יכולים ליצור כל מיני דברים. והמתמטיקה, המשוואה, שאפשרה לאנרגיה הגרעינית להיווצר, אומר לו רע, הגיע על ידי איזשהו נווד, נווד מסוים יצר אותה, והנווד הזה היה בשירות של הפלנטה, הוא היה מקוטב חיובית.
וזה שהעבודה שלו השתמשו בה כדי ליצור כלי הרס, זה לא היה מכוון, וזה לא בשביל זה זה ניתן. אז שואל אותו דון, אומר לו, אתה יכול להגיד לי בבקשה מי היה הנבד הזה? אתם כבר יודעים בטח, כי דיברנו על זה. אוקיי, אתם מנחשים. Can you tell me who that wanderer was that brought through the equation? ורא עונה לו, מי היה הנבד שגילה את המשוואה הזאת? אומר לו, this information seems harmless, as this entity is no longer of your planetary third density. This entity was named Sound Vibration Complex Albert. אלברט איינשטיין. זה E equals MC square. בזכות זה יש לנו דברים חיוביים, ויש לנו גם דברים שליליים, כמו פצצת המימן, פצצת אטום, כל מיני דברים כאלה. אז רא אומר לו, פה אמר לו שהאינפורמציה הזאת היא נראית לי לא מזיקה, בגלל שהישות הזאת כבר לא קיימת בממד השלישי, קראו לישות הזאת אלברט. שואל אותו דון, בוא נראה איפה אני. רגע, מה שלא למדנו. תודה לצביה, שוב אני מזכיר, תודה לצביה שעשתה את הרשימה של איזה פרקים, שאיזה מה למדנו ומה לא למדנו. ימי. אוקיי, אז בוא נראה, עכשיו אני קופץ ל-1723. 1723. טאדאם. אוקיי. אומר לו דון, אתם זוכרים שאמרנו שקרמה היא, רא אמר שקרמה היא ה-eradicator of, forgiveness is the eradicator of karma. סליחה, מחסלת, מנטרלת את הקרמה. אם אנחנו סולחים לעצמנו, לאחרים, הקרמה מתבטלת. מה זאת אומרת connection lost? הלכה לי המקלדת? לא, עובדת. מה אתה רוצה ממני? בסדר. בלבל אותי המקינטוש הזה. אז דוד שואל אותו, you spoke of the alleviation of karma being forgiveness. I'm having a hard time phrasing this question. I think I'll have come... to come back to it. לא הייתי צריך אפילו להסביר את זה. I'll ask this other question. Can you tell me why Earth will be fourth density positive instead of fourth density negative after the cycle is complete? There seems to be that there is a greater negative population. הוא ניסה להתחיל לשאול פה איזושהי שאלה שקשורה ב... למה, איך זה יכול... שקשורה לזה שהסליחה מבטלת את הקרמה. אבל הוא לא הצליח לנסח את השאלה, ואז הוא עבר לשאלה אחרת, הוא אמר לו, האם אתה יכול להגיד לי למה הפלנטה שלנו עוברת להיות פלנטה בקוטביות חיובית? כי נראה לי שרוב האנשים על הפלנטה הם בקוטביות שלילית. גם לנו זה נראה לפעמים, נכון? אני חושב שזה אחת הסיבות שאופר שאל את השאלה שלו בקבוצת השיח הפתוח. אומר לו, I'm Ra. The earth seems to be negative. That is due to the quiet, shall we say, horror, which is the common distortion which those good or positively oriented entities have towards occurrences which are of your space-time present. However, those oriented and harvestable in the ways of service to others greatly outnumber those whose orientation towards service to self has become of that harvestable quality. הוא אומר לו, נראה לך שכדור הארץ בקוטביות שלילית, אז זה בגלל שאלה שבקוטביות חיובית הם בזעזוע, באימה, שקטה, הם שקטים לנוכח כל הדברים הנוראיים שקורים על פני כדור הארץ שלכם בנקודה שלכם במרחב זמן. אבל אלה שמקוטבים חיובית, אומר לו רע, ואכן ניתן לקצור אותם באסיף, הם הרבה יותר מאלה שניתן לקצור אותם לקוטביות שלילית. ולכן כדור הארץ הופך לקוטביות חיובית בממד הרביעי. דון מנסה להבין אם הוא הבין נכון. הוא אומר, in other words, there'll be fewer negative entities being harvested in the fourth density than there will be positive. Is this correct? הוא אומר, במילים אחרות, תהיה פחות אנשים מקוטבים שלילית שיוכלו לעבור לממד הרביעי.
מאשר שיהיו כאלה בכותביות חיובית, האם זה נכון? אתם זוכרים מה צריך לקרות כדי שמישהו יעבור לממד הרביעי בכותביות חיובית? 51% מהזמן הוא צריך להשקיע לשירות לאחר, וכדי לעבור לממד הרביעי השלילי, 95% מהמעשים שלכם, 95% מהמאמץ שלכם צריך להיות לשרת את עצמכם. ורע אמר שזה קשה באותה מידה. עונה לו רע, this is correct. The great majority of your peoples will repeat third density. רוב האנשים על הפלנטה שלכם יצטרכו לעבור את הממד השלישי שוב. הם בכלל לא זמינים לקציר. ואז יש פה שאלה על גינגיס חאן שכבר עשינו. אז בואו נדלג לשאלה 17-26. ראי סביר בשאלה הקודמת. טוב, בוא נעשה את השאלה הקודמת, היא מאוד קצרה ואין סיבה למה. How did Terra Bulba, Genghis Khan and Rasputin get harvested prior to the harvest? רע אמר לנו ששלושת האנשים האלה, רספיוטין, גינגיס חאן וטרס בולבה, עברו לממד לממד הרביעי, כבר עברו לממד הרביעי, לפי דעתי שלושתם בכותביות שלילית. ודון שואל אותו, איך? אני לא בטוח לגבי טרס בולבה, אבל יכול להיות שאתם תתקנו אותי. רא שואל אותו, איך? איך הם עשו את זה לפני הקציר? ורא אומר, I am Ra. It is the right / privilege / duty of those opening consciously the gate to intelligent infinity to choose the manner of their leaving of the density. Those of negative orientation who so achieve this right duty most often choose to move forward in their learned teaching of service to self. פה רע אומר לנו דבר מעניין, נכון שלא עשינו את זה, והשאלה הזאת נעלמה מהרשימה, אבל אני כן זוכר שעשינו אותה, לא יודע, לא חשוב. הוא אומר לו, כאשר מישהו מגיע באופן מודע, עובר, מה שנקרא, פותח את העין השלישית, את האינדיגורי, ומגיע לרמה שהוא יכול לעבור לממד הבא, יש לו את הזכות, ככה עובד המשחק, יש לו את הזכות, יש לו את היכולת, יש לו את הפריבילגיה, יש לו את החובה אפילו, לבחור איך הוא הולך לעבור לממד הבא, במילים אחרות, איך הוא הולך למות. והוא אומר, אלה בכותביות השלילית, שבדרך כלל משיגים את הדבר הזה, בדרך כלל בוחרים לזוז קדימה, בגלגול הבא, ישר לממד הרביעי, ולא לחכות עד שיסתיים הקציר. בניגוד לאלה בכותביות חיובית, הוא רומז פה, והוא גם אמר לנו במקום אחר, שהרבה פעמים רוצים לחזור, כי הם לא רוצים לעזוב את חברים שלהם מאחור, אז הם ממשיכים להתגלגל בממד השלילי, למרות שהם כבר פרצו את ה-gateway to intelligent infinity. אז דון שואל פה שאלה, הוא אומר, רגע, הוא חושב שזה מדובר בתוך הגלגול עצמו. אני חושב שמה שראה התכוון זה אחרי המוות. אני חושב שדון הבין ממנו שהוא מתכוון בגלגול עצמו, הם מחליטים איך הם עוברים. דרך אגב, אני אספר לכם סיפור קטן שסיפרתי בעבר, אבל אני אספר אותו שוב על הסיפור הזה של הבחירה, מתי אנחנו עוברים לגלגול הבא, או לפעמים הבחירה, מתי אנחנו מתים, שמספרים על ויביקיננדה. שהיה יחד עם יוגיננדה, תלמיד של, מישהו זוכר מי היה המורה של, מי היה המורה של יוגיננדה? לא זוכר. יש לי פה את הספר שלו, אבל אני לא אכנס פנימה כדי לראות, זה הספר הזה, יוגיננדה. תראו, הוא נראה כמו זכר ונקבה ביחד. האיזון של הזכר והנקבה אצל האנשים שהגיעו לאיזשהי סוג של הערה. אז יוגיננדה וויביקיננדה היו לאותו מורה, אני לא זוכר את השם של המורה שלהם, סוואמי. בקיצור, כן, לא זוכר את השם, סוואמי משהו. בקיצור, וויביקיננדה
היה מומחה במדיטציה בתחילת המאה הקודמת, ויש, על פי הבודהיסטים, יש 52 שערים שאנחנו צריכים לעבור במדיטציה, וכשאנחנו עוברים לשער המספר 52, הגוף לא מסוגל להכיל את האנרגיה שעולה, אנרגיית הקונדליני שעולה, והשכל נשרף, המוח נשרף, ואנחנו נופלים מתים. ודיברתי על זה גם הרבה פעמים בהקשר, גם בפרי הצדת, בהקשר של הוויכוח בין האקולטיסט למיסטיק, שהאקולטיסט אומר, לא, אתה צריך לשנות את הגוף כדי שלא תמות כשהאנרגיה עולה, לא חשוב, זה כבר עניין אחר. אבל על ויווקיננדה מספרים שהוא רצה לעבור את השער 52, כי הוא היה ממש ממש טוב במדיטציה, והמורה שלו היה בא אליו עם סרגל ומרביץ לו על הראש, ואומר לו, אתה לא מתבייש, אתה תעבור את השער האחרון ואתה תעזוב את הפלנטה הזאת, בלי ללמד את מה שזה, הלומד ואינו מלמד, כאילו לא למד. זה משפט שאני אומר, כי שמעתי יותר רע אומר אותו, אני לא יודע אם המורה של עם סוואמי אמר לו את זה, אבל... אז הוא שלח אותו לארצות הברית לפתוח בית ספר. ומספרים על ויווקיננדה, כתבו עליו הרבה הרבה ספרים, שהוא היה ב-LA, בלוס אנג'לס, פתח בית ספר גדול, היה לו כל מיני מורים, ואז באיזשהו שלב הוא עמד לפני אולם שלם של אנשים, ואמר להם, יופי, עכשיו שעשיתי בית ספר, והשלמתי את הדבר הזה, סוף סוף אני יכול לעבור את השער ה-52, והוא עשה כזה ככה, ובמקום, פלוק, נפל מת. הוא מת צעיר יחסית, בגיל 45, לא יודע, מ-40 ומשהו. אז זה הסיפור שמספרים על ויווקיננדה, אז זה הזכיר לי, בגלל שרא אומר שהבן אדם שצליח לפתוח את הדבר הזה יכול לבחור, לפי דעתי, א', מתי הוא מת. דפנה מור בספר The Rabbi's Tarot אומרת שהאנשים האלה יכולים לבחור גם איזה גוף יהיה להם. ורובם, כמו שחורים, יכולים לבחור גוף צעיר יותר, ורובם בוחרים, היא אומרת, רובם בוחרים את הגוף שלהם, את הגוף שיש להם באותו רגע של ההערה. אז כנראה שיש רגע של ההערה שנשאר איתך. בקיצור, שואל אותו דון, הוא אומר לו, רגע, אז דון חשב שהוא מתכוון שבמקום הם יכולים להיעלם, אז מה הוא שואל אותו? Is this the reason for what we call spontaneous combustion? Spontaneous combustion, לך תתרגם את זה לעברית, תהיו בריאים, בואו נראה. בעירה ספונטנית. בעירה ספונטנית. Spontaneous combustion זה שמישהו פתאום, בלוט, עולה באש ונעלם, כולו כולו מתעדה. אומרים שיש אנשים שפשוט פתאום, בום, כאילו, מה שנקרא, התפרקו מאש כזה. מישהו מכיר את הרעיון הזה של spontaneous combustion, או שכולכם שומעים אותה לראשונה? לא, תמיד בסרטים יש את זה, של spontaneous. כן, זה קורה לכל מיני מכונות, מכוניות. כן. גם לאנשים. גם לאנשים שמעתי שזה קורה. אייל, מה אמרת? תודה, רינת. כן, שמעתי על זה בכמה מקרים, כן. על אנשים שעלו באש. בעירה ספונטנית שבום, בן אדם ככה נדלק בשנייה, אבל זה חום מאוד מאוד חזק, אתה לא, זה לא שאתה בוער באש וצורח, אתה כאילו בום, לא נשאר כלום ממך. כן, זה קצר. כן, מאוד מאוד קצר, מאוד קצר ומאוד מהיר. אז דון חשב, הוא אמר, רגע, עשה כזה בראש, היה לו איזשהו קשר בראש, הוא אמר, רגע, האנשים הלכות שזה היה אנשים שכאילו, יש להם בהירה ספונטנית, כי הם, מה שנקרא, פתחו את העין השלישית, את ה-Gateway to Infinite Intelligence, ועברו לממד הרביעי, אומר לו, I'm Ra, this is not correct, זה לא נכון. אז דון אומר, טוב, אתה יכול בבקשה להגיד לי, מה גורם את התופעה הזאת של הבהירה? אומר לו, I'm Ra, picture if you will a forest. One tree is struck by lightning. It burns. Lightning does not strike elsewhere. Elsewhere, it does not burn. There are random occurrences which do not have to do with the entity, but with the window phenomenon of which we spoke. הוא אומר לו, הוא לא מסביר לו למה זה קורה, אבל, וזה לא בדיוק עוזר לנו, אבל הוא אומר לו, הוא נתן לו דימוי מוחשי, שפת הילדה, הוא אומר לו, תדמיין יער. עץ פוגע בו ברק, העץ הזה בוער. שאר העצים לא פגע בהם ברק, הם לא בוערים. יש כל מיני דברים רנדומליים שקורים באופן רנדומלי, שלא קשורים לישות עצמה, אלא יש איזשהו חלון הזדמנות של תופעה מסוימת של הנושא הזה של הבערה הפתאומית. 17-28.
שואל אותו דונה, מה, האנשים האלה שבוערים בפתאומיות, are these particular entities all uniquely, all uniquely the same, or are they just random entities? האם כל הישויות האלה מיוחדים בצורה מסוימת, או שכולם ישויות רנדומליות? ועונה לו, I'm wrong, the latter is correct. כולם רנדומליות, ישויות רנדומליות. טוב, בסדר. כנראה שכולנו באופן רנדומלי יכולים לבעור באופן פתאומי. אתה חושב שברנדומלי הוא התכוון לאין קשר בין האנשים, או אין קשר לסיבה שזה קורה להם? אני חושב שהוא התכוון לאנשים, שזה אנשים רנדומליים, שזה אומר שגם התופעה היא רנדומלית. כמו שברק פוגע במקום מסוים. Am I to understand that the harvest will occur? לא, זה כבר עשינו, אבל בואו נעשה את השאלה הזאת גם ככה, כי היא קצרה ואנחנו כבר פה. Am I to understand that the harvest will occur in the year 2011 or will it be spread? שואל אותו דון, אני יודע שנכנסנו עכשיו לקציר ל-30 שנה, אני מבין שהקציר יקרה כאילו ב-2011, או שזה יתפרס, האם זה יקרה בדיוק ב-2011? Ra אומר לו, I'm Ra, this is an approximation. We have stated we have difficulty with your time space. This is an approximation, probable slash possible, time slash space nexus for harvest. Those who are not in incarnation at this time will be included in the harvest. Will be included in the harvest. הוא אומר לו, זה מוערך, 2011. אנחנו תיארנו, הסברנו כבר שיש לנו קושי עם ממד, עם רצף הזמן מרחב שלכם. זה איזושהי הערכה של סבירות, הסתברות, בטיים ספייס שלכם, מתי הקציר הולך להיות, ואלה שלא הולכים להיות בגלגול, עדיין יכללו באסיף. זאת אומרת, אם מישהו מת אחרי 1981, הוא עדיין יכלל באסיף. חבל שדון לא שאל אותו את השאלה שכולכם שאלת, הרבה מכם שאלתם אותי ולא ידעתי לענות, שמה קורה לאלה שנולדו אז, אבל לא עברו לקוטביות חיובית לפני 2011. כמוני לדוגמה, אני לא יודע איך הייתי, באיזה קוטביות הייתי לפני, אולי לא הייתי בקוטביות שלילית, אבל נראה לי שלא הייתי בקוטביות חיובית, ורק ב-2012 הייתה לי את הפתיחה הרוחנית שלי, אז אני לא יודע אם אני כלול או לא כלול, אבל זה לא כזה משנה תכלס. כאילו זה כן, אבל זה לא, כי אין לי שום דבר מה לעשות בנידון. שואל אותו דון, well, if an entity learns ways of it, wants to be of service to other rather than service to self, while he is in this third density, are there best ways of being of service to others, or is any way just as good as any other way? אמרנו, אוקיי, אם אני רוצה לעבור לממד הרביעי, אני רוצה ללמוד את הדרכים, ישות מסוימת רוצה ללמוד את הדרכים כדי לשרת אחרים ולא לשרת את עצמה, האם יש דרכים טובות יותר לשרת את האחר, או שכל דרך טובה כדרך אחרת? אומר לו רא, I'm Ra, the best way to be of service to others has been explicitly covered in previous material. We will reiterate briefly. אומר לו, כבר אמרתי לכם איזה דרכים טובות לשרת אחרים, אבל בואו נסכם את זה בקצרה. The best way of service to others is the constant attempt to seek to share the love of the creator as it is known to the inner self. This involves self-knowledge and the ability to open the self to the other self without hesitation. This involves, shall we say, radiating that which is the essence or the heart of the mind-body-spirit complex. הוא אומר לו דבר כזה, אני אתרגם ואז אני אמשיך, הוא אומר לו דבר כזה, הדרך הטובה ביותר לשרת אחרים זה הניסיון, שימו לב, הוא אומר הניסיון, ניסיון, מספיק שאתם מנסים, הניסיון המתמשך לחפש איך לחלוק את האהבה של היוצר עם האחר בצורה שאתם מבינים אותה הכי טוב. וזה כולל הבנה של, של, של עצמכם, כי אי אפשר לאהוב את האחר אם אתם לא אוהבים את עצמכם, כולנו יודעים את זה. או אם אתם לא יודעים את זה, אז זה זמן לדעת את זה. כדי לאהוב את האחר, אתם צריכים ללמוד לאהוב את עצמכם, ואם אתם לא אוהבים את האחר, זה אומר שאתם לא אוהבים את עצמכם בצורה מסוימת. או שאתם אוהבים את עצמכם קצת יותר מדי. אז הידע של הידע העצמי הוא מאוד מאוד חשוב, והיכולת שלכם לפתוח את עצמכם עבור האחר, בלי היסוס. אנשים לפעמים באים ואומרים לי, ארז,
למה אתה כאילו, אתה מספר על עצמך בכזאת פתיחות וחולק וכל מיני כאלה, ובאמת לפעמים אני מספר ולפעמים אני כזה, אנשים פוגשים אותי ואומרים לי, אני מכיר אותך, אני ממש מרגיש שאני מכיר אותך, ואני לפעמים זה קצת מבייש אותי, אבל אני מרגיש, ואני למדתי את זה עם השנים, שככל שאני חולק מעצמי יותר, אנשים נפתחים יותר, וזה צורה מסוימת של שירות לאנשים אחרים, וזאת אחת הסיבות שאני בוחר לעשות את זה, וגם כי אין לי אולי כי אני מופשטולוג קצה, ומי שלא יודע מה זה מופשטולוג, או שיסתכל בהרצאות שלי, או שיצפה בשיעור הראשון של מכללת אור הלשון, שבאור הלשון .co.il, אבל אולי בגלל שאני מופשטולוג, אין לי זיכרון למי אמרתי מה. אין לי זיכרון, אני יכול לזכור שאמרתי משהו, אני לא זוכר למי ומתי. אז אני לא בן אדם שטוב לו לשקר, כי אני אף פעם לא אזכור למי אמרתי מה. כדי לשקר בצורה טובה, אתה צריך לדעת למי אמרת מה, ואני פשוט לא מסוגל לעשות דבר כזה. אז למדתי מאוד מאוד מהר בחיי, שלשקר לא משתלם לי. אז אני פשוט אומר הכל לכולם, וזהו. או לפחות, לא בדיוק הכל לכולם, צריך גם טקט, אבל אני משתדל. אז רע אומר, הדרך הכי טובה לשרת אחרים זה לדעת את עצמך. אז למעשה, כל דבר שאתם עושים כדי ללמוד, כדי להתפתח, כדי להכיר את עצמכם, זה גורם לכם לאהוב את עצמכם יותר, זה גורם לכם לאהוב את האחר יותר, אלה הדרכים. וזה הוא אומר, זה כולל גם, הדרך הזאת לשרת אחרים כולל גם להפיץ, להקרים מתוככם את משהו האסנס, את משהו, איך נתרגם אסנס, המהות, המהות של מי שאתם. אז אם בן אדם, אחד מכם הוא לדוגמה נגן בכינור, וזה חלק מהמהות שלכם, אז זה שאתם מנגנים בכינור עבור האחר, זה נותן להם אהבה ומקרין מעצמכם עבור האחר, זה כבר טוב אם אתם קומיקאים ועושים צחוק וגורמים לאנשים לצחוק. כל דבר שאתם יכולים לעשות שהוא חלק מהמהות שלכם, זה דרך נהדרת לשרת אחרים. ממשיך רע ואומר, מה, מקלדת מתה. ימי ימי פוד אין מי טאמי, אני צריך ללכת להביא קבל המקלדת, תמתינו רגע, הכל יהיה בסדר. ימי ימי ימי, I got קבל אין מי טאמי. איזה קבל ננתק? זה. בסדר. סתם בשביל הקטע. כי אני מסוקרן. בוא נסתכל אם באמת המקלדת מתה בגלל העניין הזה. שישים אחוז. לא יודע מה קרה פה. זה בכלל לא היה הקבל, סליחה. טוב, לא חשוב. אמרתי לכם, אני לא מאופס כל כך היום. ממשיך רע ואומר, speaking to the intention of your question, the best way for each seeker in third density to be of service to others is unique to that mind-body-spirit complex. This means that the mind-body-spirit complex must then seek within itself the intelligence of its own discernment as to the way it may best serve other self. This will be different for each. There is no best. There is no generalization. Nothing is known. הוא מרגיש פואטי רע עבורנו הפעם. הוא אומר לו, נו מה יהיה? למה פתאום אתה לא מעביר לי את הדבר הזה? בסדר. הוא אומר, עכשיו הסברתי לך, נתתי לך כל מיני דוגמאות לדרכים בהם אנחנו יכולים לשרת אחרים, עכשיו אני אדבר על הכוונה של השאלה שלך. הדרך הטובה ביותר לכל אדם שמחפש בממד השלישי להיות בשירות לאחרים, היא מיוחדת עבור אותו אדם. זה אומר שכל אדם חייב לחפש בתוך עצמו את האינטליגנציה, ובאינטליגנציה שלו את הדרך הנכונה, ולפי מערכת השיקולים שלו, את הדרך הנכונה שהוא יכול לשרת אחרים הכי טוב.
וזה יהיה שונה עבור כל בן אדם. אין דרך טובה יותר, אין הכללות, שום דבר לא ידוע, low battery, מה קורה פה היום? רגע, אתם רואים את זה או שזה רק אני? מתה המצלמה. איך זה יכול להיות? רגע. זה, הבנתי. אוקיי. חזרנו? אני מחכה שמישהו יגיד, זה אוריין. רגע, אתם רואים, המצלמה לא בזום. המצלמה הזאת דולקת 24/7, אני אף פעם לא חבר אותה. חוברת לחשמל. רגע. שגע אותי. זהו. איפה היינו, מה עשינו? There is no best. אין יותר טוב, אין הכללות. דבר אינו ידוע. Nothing is known, אומר לנו רע. קופצים ל... אוקיי, עכשיו אנחנו קופצים ל-1734. ומפה אנחנו יכולים ללכת עד הסוף. שואל אותו דון. Well, then if an entity is harvested into fourth density with a grade, shall we say, of 51% for others, 49% for self, what level of the fourth density would he go into? I'm assuming there's different levels of fourth density. אולי אני אקריא לכם את השאלות הקודמות גם. אתם רוצים את השאלות הקודמות גם בהקשר הזה? הוא שואל אותו, זה שאלות שעשינו כבר, אבל הם קשורים ל-50%, 51%, עשינו את זה ממש ממש בהתחלה. רוצים אותם או לא? מי שרוצה שירים את היד בזום. אם יהיה ארבעה, כבר אני רואה ארבעה, אם יהיה כמה, זה, כן, רוצים? יאללה, בואו נריץ אותם. לאן אנחנו מערים, נכון? יופי, תודה, מיכאל, לא רק עשה thumbs up, גם הריץ. יאללה, בוא נרביץ את זה. אומר דון, thank you very much. תודה רבה שהסברת לי שאין דרך יותר טובה. I don't wish to take up extra time by asking question over again. Some are so important. I try to ask some similar question in different ways to expand on the answer. Seems to be something what we're getting at. Maybe not. In the book, Ohashp, it states that if individual is more than 51% for others, that is, goes over the 50% service to others, and is less than 50% for service to self, then he's harvestable. Is this correct statement? זה המקום בו דון, אני חושב שעשינו את זה בשיעור השני, עברנו על השאלה הזאת. זה המקום בו רע מסביר לדון מה צריך לעשות כדי לעבור לממד הרביעי. הוא אומר לו, קראתי בספר שנקרא, או השפ, יש לי את הספר הזה דרך אגב למי שרוצה, אני אשים לינק בזום ממש עכשיו. רגע. Research. ימי, knowledge, ספרים סרוקים, הנה, copy dropbox link, type message here, שמתי לינק לספר מי שרוצה, אם אתם תורידו אותו ממש עכשיו, כולכם ביחד, אז הזום שלי יהיה בחרה, לא, אתם בעצם מורידים אותו ישירות מדרופקס, לא ממני, כן, תרגישו חופשי. אז הוא אומר, קראתי בספר של אוהשפ, שאם בן אדם מסוים משרת אחרים יותר מ-50%, אז הוא אפשר לקצור אותו, את הנשמה שלו, יכולה להיות חלק מהאסיף. האם זה נכון? ורא אומר לו, זה נכון אם אתה מדבר על הקציר מהממד השלישי לממד הרביעי החיובי. כי כמובן יש קציר בסוף כל ממד. שואל אותו דון, what must be the entity's percentage, shall we say, if he's harvestable for the negative? אם בן אדם רוצה לעבור לקוטביות שלילית, לממד הרביעי בקוטביות שלילית, מה צריך להיות האחוז שלו?
אומר לו, I'm Ra, the entity who wishes to pursue this path of service to self must attain a grade of 5, that is 5% service to others, 95% service to self. It must approach totality. The negative path is quite difficult to attain harvestability upon and requires great dedication. וזה מה שאמרתי קודם, הנה מצאנו את זה, איפה זה נמצא, זה ממש פה, הייתי בטוח שזה לפני. הוא אומר, הבן אדם שרוצה להגיע לממד הרביעי בכותביות שלילי, צריך לשרת אחרים פחות מ-5%. זאת אומרת, הוא צריך להגיע כמעט לשלמות של שירות עצמי. תחשבו כמה איזה נרקסיזם צריך להיות לבן אדם הזה. הוא אומר, המסלול של הכותביות השלילית הוא קשה, קשה להשיג, הוא דורש מיקוד מאוד מאוד dedication, מיקוד ונכונות מאוד מאוד גדולה. אז שואל אותו דון, למה? למה המסלול השלילי הוא הרבה יותר קשה כדי להגיע להסיף? צריך להגיע ל-95% בניגוד למעלה מ-50%. בשביל החיובי, why is the negative path so much more difficult a path to attain harvestability upon than the positive? אומר לו, I am Ra. This is due to a distortion in the law of one which indicates that the gateway to intelligent infinity be a gateway at the end of a straight and a narrow path, as you may call it. To attain 51% dedication to the welfare of other self is as difficult as attaining a grade of 5% dedication to other selves. The, shall we say, sinkhole of the indifference is between these two. הוא אומר לו, זה אותו דבר. השער לפתח, לאינטליגנציה האינסופית, נמצא מה שנקרא בסופו של גשר צר מאוד. דרך מאוד מאוד צרה. כדי להשיג 51% שירות לאחר, זה קשה כמו להשיג 95% שירות לעצמך. והאינדיפרנס, לא אכפת לי או לכאן או לכאן, לא עשיתי מספיק מאמץ כדי להגיע לא לכאן ולא לכאן, נמצא בין השניים. הגענו ל-1734, השאלה שרצינו לעשות קודם. שואל אותו דון, well, then if an entity is harvested into fourth density with a grade, let's say, of 51% for others, 49% for self, what level of fourth density will he go into? I'm assuming there's different levels of the fourth density. שואל אותו, אם ישות מסוימת הגיעה ל-51%, אבל רק ל-51, לא 59, לא 68, רק 51. לאיזה רמה של fourth density הוא ייכנס? האם יש רמות שונות של הממד הרביעי שנכנסים אליהם? ורא אומר לו, I am Ra, this is correct. Each enters the sub-density which vibrates in accordance with the entity's understanding. נכון, כל אחד נכנס לויברציה, לתת הממד, לתת ממד הדחיסות שהוויברציה שלו מתאימה לפי ההבנה שלו. עכשיו, אני חושב שהכוונה של רע הייתה לא בהכרח בפלנטה אחרת. זאת אומרת, בפלנטה מסוימת יכול להיות תתי רמות דחיסות מסוימות, ואתה נכנס לאותה רמת דחיסות שאתה מבין. זה לא שאם הגעת ל-51% שירות לאחר, אז אתה תעשה, בגלגול הבא שלך, אתה פתאום תהיה 90% רוצה לשרת את כולם כל הזמן, כי אתה בממד הרביעי. לא, אתה עדיין צריך ללמוד לשרת אחרים עוד ועוד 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 ועוד. אתה תיכנס לממד הרביעי, אבל אתה תיכנס ברמת ההבנה שהייתה לך. אני לא חושב שניתן להבין מזה שאתה תיכנס, שכל פלנטה יש לה את הרמה שלה. אני לא חושב שזה ככה. זאת ההבנה שלי. אז שואל אותו דון, ואני מבין את זה גם מהשאלה והתשובה הבאה של דון, שהוא שואל אותו, how many levels do we have here in the third density at this time? כמה רמות, תתי רמות יש לנו פה בממד השלישי? ורא עונה לו, I am Ra, the third density has an infinite number of levels. יש אין סוף רמות, כי רא מסתכל על זה כמו ספקטרום של ויברציות, אז ברור שיהיה אין סוף של רמות. אומר לו דון, I've heard that there are 7 astral and 7... Devakanic primary levels, is this correct? הוא אומר, שמעתי שיש 7 רמות של ממדים אסטרליים ו7 רמות של ממדים רוחניים. בוא נראה איך אומרים את המילה הזאת. אני זוכר שעשינו אותה כבר בעבר, אבל אני לא זוכר איך אומרים אותה. ו...
ובטח ובטח שלא איך לבטא אותה. A state intermediate between two earth lives into which the ego enters after leaving kama rupa. זה מהמזרח. מעניין. בקיצור, הוא אומר לו, שמעתי שיש שבע ממדים אסטרליים ושבע ממדים דיווקניק. איך נתרגם את זה? יש מילה שהיא דומה. רגע, בואו נמצא לכם את המילה. גוגל לא יודע. כן, זה מסנסקריט. Dwelling of the gods. רמות של אלוהות. ממד של אלוהות. שבעה ממדי אלוהות. Is this correct? האם זה נכון? בוא נראה אם אני יכול להשיג איך מבטאים את הדבר הזה. Devachanik. לא, הוא סתם קורא את זה. פרש. אוקיי. Devachanik. זה לא עוזר לי במיוחד. זה גם אני יכולתי לקרוא. בוא נראה מה ראה עונה, אם זה נכון. I am Ra, you speak of some of the more large distinction in levels in your inner planes, that is correct. הוא אומר לו, תשמע, אתה מדבר יותר על החלוקות הגדולות יותר בממדים הפנימיים שלכם. אז כן, אם מסתכלים על החלוקות הגדולות יותר, הכל בשביעיות, זה אנחנו כבר יודעים. Well, who inhibits the astral and who inhibits the devachanic planes? מי הולך, מי נמצא ברמות האסטרלי, בממדים האסטרליים, ואיזה ישויות נמצאות בממדים הרוחניים האלה? I am Ra. Entities inhabit the various planes due to their vibrational nature. The astral plane varies from thought forms in the lower extremities to enlightened beings who become dedicated to teach learning in the higher astral planes. In the devachanic planes, as you call them, are those whose vibration are even more close to the primal distortions of love light. Beyond these planes, there are others. הוא אומר לו, ישויות שנמצאות בממדים האסטרליים מתחלקות. בקצה האחד יש לך ישויות שהן ישויות מחשבה, מאוד מאוד פשוטות, במקומות הנמוכים יותר, וישויות מוארות שמה שנקרא dedicated. תעזרי לי רינה, dedicated, איך אומרים dedicated? מסורות. מסורים. מוסרות את עצמם. חיפשתי מילה אחרת, לא זוכר, אבל מקריבות. גם להקדיש את עצמך. מקדישות, תודה רבה. מקדישות את עצמם, ישויות שמקדישות את עצמם ללמד אחרים. הישויות האלה, ישויות המוארות האלה, הן נמצאות בדרגות הגבוהות יותר של הממדים האסטרליים, ובממדים הדוויקנים, דהיינו, ממדים מה שנקרא זה, אני חושב שאלה הממדים של המלאכים וכל הכאלה, אומר לו, אלה הוויברציות divine של... Divine levels. מה זה? ה-divine levels. כן, ה-divine, הממדים היותר אלוהיים. בממדים האלה יש ויברציות, אומר לו רע, שיותר קרובות לאור והאהבה, לחריגות הראשוניות של האור והאהבה. והוא אומר לו, מעבר לממדים האלה יש גם אחרים. שואל אותו דון, well, this is difficult. Our physical plane, are there seven subplanes to what we call our physical plane here? האם גם בממד הפיזי שלנו יש שבעה ממדים, תתי ממדים? אומר לו, Ra, this is correct. This is difficult to understand. קשה להבין את הדבר הזה. אבל, yes, there are infinite number of planes. In your particular space-time continuum distortion, there are seven subplanes of mind-body-spirit complexes. You will discover the vibrational nature of these seven planes as you pass through your experiential distortions, meeting other selves of the various levels which correspond to the energy influx centers of the physical vehicle. אני אתנגן ואז אני אמשיך. הוא אומר, יש אין סוף תתי ממדים בממד השלישי שלכם.
ספציפית במרחב הזמן, ברצף המרחב הזמן שלכם, יש שבע תתי רמות ספציפיות של מקבצי שכל גוף רוח, דהיינו של אנשים. ואתם תגלו את הוויברציה של הרבדים האלה כאשר אתם עוברים דרך החוויות שלכם, בגדילה שלכם לממד הרביעי. זאת אומרת, כולם עוברים את כל הרמות, ואנחנו רואים, יש כל מיני אנשים, ככל שבן אדם, מה שנקרא, מחובר יותר לחומר, אז הבן אדם הזה נמצא ברמות הנמוכות יותר, וככל שבן אדם נהיה בן אדם רוחני יותר, הוא עולה ברמות ונהיה ברמות הגבוהות יותר. ואתם גם תפגשו אנשים אחרים ברמות שמקבילות לרמות מסוימות של ה... meaning on the selves of the various levels which correspond to the... אתם תפגשו אנשים אחרים שדומים, שמתקשרים אתכם בדרך מרכזי, איך אני אתרגם את זה? Energy Influx Center, צמתי קבלת האנרגיה של של הגוף שלכם. ואני חושב שכולנו מבינים את הדבר הזה, כאשר אנחנו, ככל שאנחנו עולים בוויברציה, אנחנו יותר מזהים אנשים אחרים בוויברציה שלהם, בוויברציות גבוהות יותר. ולפני כן, כשאנחנו לא נמצאים ברמת הוויברציה הגבוהה הזאת, אנחנו לא מזהים את האנשים בוויברציה הגבוהה יותר. אנשים בוויברציה נמוכה יותר, אין להם את היכולת לקלוט, אין להם את היכולת להבין, כשבן אדם מסוים שיש לו רמה של ויברציה גבוהה, זה עובר להם ככה מעל הראש. אנחנו, אני בטוח שחלקכם חוויתם את זה. The invisible, ממשיך רע, or inner third density planes are inhibited by those who are not of body complex nature such as yours. That is, they do not collect about their spirit-mind complexes as a chemical body. Nevertheless, these entities are divided in what you would call an artificial dream within a dream into various levels. In the upper levels, desire to communicate knowledge back down to the outer plane of existence become less due to the intense learned teaching which occurs upon these levels. הוא אומר לו, יש עוד ממדים, עוד תתי ממדים שהם בלתי נראים בממד השלישי, ואנשים ששוכנים בהם זה ישויות שאין להם גוף, והם לא... הם לא אוספות את מקבץ הרוח שכל שלהם לתוך גוף, לתוך גוף פיזי. אבל אפשר להגיד שהישויות האלה מחולקות כמו במה שהיית קורא לו חלום בתוך חלום בתוך חלום, לרמות מסוימות כאלה ואחרות. מראה לנו רק כמה מורכבות יש לבריאה שאנחנו אפילו לא יודעים. ברמות הגבוהות של החלומות האלה, הרצון לתקשר ידע חזרה למה שנקרא ל-outer planes, לממדים החיצוניים, שזה הממדים שאנחנו מכירים, נהיה פחות ופחות, בגלל שברמות האלה הם עושים המון המון לימוד, הם שקועים בלימוד, אז הם לא שקועים בהעברת אינפורמציה החוצה. כל מיני רמות מסוימות של ממדים שאנחנו לא מבינים. בואו נראה, יש פה 45 שאלות, כן, אנחנו נסיים את זה היום, בואו פשוט נסיים את זה, כי אנחנו כמעט בסוף, ואז סיימנו לגמרי את פרק 17, ודרך אגב, סיימנו את כל הפרקים עד עכשיו, זאת אומרת, אתם יכולים לדעת שעד פרק סוף, בסיום הסשן היום, זה אומר שעד פרק 17 עשינו הכל, כי עכשיו אני ממש עובר ככה, סורק הכל ואת כל השאלות החסרות. שואל אותו דון, then it is necessary to penetrate one plane at a time as we move from what we call third density physical through these planes? האם צריך לעבור רמה רמה כאשר אנחנו בממד שלנו, בממד הפיזי, אנחנו צריכים לעבור דרך כל הרמות האלה? אומר לו, it has been our experience that some penetrate several planes at one time, others penetrate them slowly. Some in eagerness attempt to penetrate the higher planes before penetrating the energies of so-called lower or more fundamental planes. This causes energy imbalance. You will find ill health, as you call this distortion, to frequently be the result of a subtle mismatch of energies which in which some of the higher energy levels are being activated by the conscious attempt of the entity, while the entity has not penetrated the lower energy centers or sub-densities of this density. הוא אומר לו, לפי הניסיון שלנו,
יש כל מיני אנשים ש פורצים כמה ממדים בבת אחת. זאת אומרת, לא כולם צריכים לעבור ממד, ממד, ממד. ופה רם אומר לנו שיש מקבילה בין מרכזי האנרגיה שלנו לממדים האלה, לשבעת הממדים האלה שהוא דיבר עליהם. זאת אומרת, בן אדם שהוא סופר בחומר, הוא נמצא במרכזי האנרגיה הנמוכים יותר. בן אדם שהוא יותר רוחני נמצא במרכזי האנרגיה הגבוהים יותר. אתם כולנו מכירים אנשים כאלה שהלב שלהם לא פתוח. אומרים לכם, אני שונא אנשים. אומרים את זה, ממש אומרים את זה, או מקללים פה ומקללים שם ועושים את זה. אז כאילו אנשים שהלב שלהם נורא נורא סגור, לא פתוח, זה בדרך כלל אנשים שלא רוצים לדבר על הרגשות שלהם. או לפעמים אנשים שהלב שלהם פתוח, עדיין לא רוצים לדבר על הרגשות שלהם, אבל יש להם איזשהו מחסום כזה או אחר, אולי המחסום הוא פה, במרכז האנרגיה הכחול. ויש כל מיני אנשים מחסומים בשקרות הנמוכות יותר, וככל שהמחסום נמוך יותר, אנחנו נהיה גם אנשים יותר אלימים, אלימים, כי ככל שהשקרה נמוכה יותר, אנחנו נהיים יותר מתנהגים כמו חיות, חיות, אבל אנחנו לא חיות, אנחנו בני אדם, אז יש לנו דיסטורשנס כאלה ואחרים שגורמים לנו להיות יותר אלימים, יותר לקחת את מה שאנחנו רוצים בכוח. אז ככל שאנחנו פוגשים בן אדם שהוא יותר אלים, יותר, אתם יודעים שהוויברציה שלו נמוכה יותר. וזה לא תמיד נכון, דרך אגב, יש אנשים בוויברציה מאוד גבוהה שהם מאוד אלומים, כי הכותביות שלהם היא מאוד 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 שלילית, אז זה יוצא דופן, אבל רע אומר לנו פה, יש כאלה שכל כך רוצים לפרוץ את מרכזי האנרגיה הגבוהים, את הממדים הגבוהים יותר, לפני שהם פורצים ופותחים את מרכזי האנרגיה הנמוכים, וזה גורם לחוסר איזון אנרגטי, ושם אתם תמצאו בריאות לא טובה. הדבר הזה גורם למחלות ולבריאות לא טובה, ואתם תראו שהרבה מהמחלות האלה, בעיקר מחלות נפש לדעתי, הם התוצאות של איזשהו חוסר איזון באנרגיה בין מרכזי האנרגיה הגבוהים למרכזי האנרגיה הנמוכים. הרבה פעמים אנחנו פותחים מרכזי אנרגיה גבוהים, כמו בן אדם שמה שנקרא משרת את כולם, אבל לא את עצמו, לא למד לאהוב את עצמו, בן אדם שכל הזמן יש לו נטייה לשעבוד, או רוצה לשעבד אחרים, או משעבד את עצמו, כל מיני כאלה, או כל מיני, יש אנשים שממש פותחים את העין השלישית לפני שהם פתחו את מרכזי האנרגיה הנמוכים, ואז הם שומעים קולות וסכיזופרניה וכל מיני דברים וכל מיני בלגנים. לא אומר שכל סכיזופרניה היא כתוצאה מדבר כזה, אבל רם מזהיר פה, הוא מזהיר בהרבה מקומות וגם פה על ידי פתיחה של, הוא מזהיר נגד פתיחה של מרכזי אנרגיה גבוהים, כאשר לא עשינו את העבודה הרגשית לאזן את מרכזי האנרגיה הנמוכים. שואל אותו דון, שאלה קלאסית. Is there a best way to meditate? מה הדרך הטובה? האם יש דרך הכי טובה לעשות מדיטציה? רע עונה לו, I'm Ra. No, אין דרך יותר טובה, הכי טובה לעשות מדיטציה. וזה מאוד מאוד מצער אותי שדון לא שאל עוד שאלות על מדיטציה. הוא שאל בכמה מקומות, אבל לא הרבה, עשינו את רובם. שואל אותו, דון, אנחנו כמעט מסיימים. At this time, near the end of the cycle, how are reincarnation into physical allocated, shall we say, on this planet? In our own, משהו שלא נשמע. שואל אותו, פה עכשיו, לקראת סוף המחזור שלנו, איך מתעדפים גלגולים? מי מחליט מי כן יתגלגל לכאן בסוף המחזור ומי לא? אומר לו רע, I'm Ra, entities wishing to obtain critically needed experience in order to become harvestable are incarnated with priority over those who will, without too much probable/possible doubt, need to re-experience this density. זאת אומרת, מישהו שצריך לחוות את הממד השלישי לא בהכרח יקבל תיעדוף. בדרך כלל מי שיקבל את התיעדוף לבוא לכאן בזמן הזה של המעבר לממד הרביעי, זה ישויות שצריכים לחוות ניסיונות שקשורים במעבר לממד הרביעי. זאת אומרת, כאלה שצריכים לצבור את הניסיון הזה של להגיע לרמה הזאת של המעבר לממד הרביעי. זאת אומרת שאם נולדתם ב-30 שנה האחרונות, ב-40 שנה האחרונות, זה הסיבה. זה אומר שהייתם צריכים את הניסיון הזה, את הקושי הזה. שואל אותו דון, how long has this been going on, this type of allocation? כמה זמן כבר אנשים
אנשים שמתגלגלים פה בפלנטה, זה אנשים שצריכים לעבור ככה את ה... צריכים לקבל את הניסיון הזה של סוף הממד השלישי. אומר לו, this has been going on since the first individual entity became conscious of its need to learn the lesson of this density. This was the beginning of what you call seniority by vibration. הוא אומר לו, מרגע שישות מסוימת הבינה שזה מה שהיא צריכה ללמוד, זה הזמן, זה היה הזמן ההתחלה של התחיל כל הסיפור הזה של ה-seniority of vibration, תיעדוף הוויברציה. יש איזשהו תיעדוף של הנשמות, של הגלגולים, לפי הוויברציה, וזה התחיל כאשר ישות מסוימת נהייתה מודעת, מודעת לעובדה שהיא צריכה ללמוד את הלקחים הספציפיים שקורים בסוף הממד השלישי. אומר לו, דורן, אתה יכול להסביר לי למה אתה מתכוון שאתה אומר תיעדוף של ויברציה? Can you explain what you mean by a seniority of vibration? I am Ra, this will be the final question of this session of working. זה יהיה השאלה האחרונה בסשן הזה. The seniority of vibration is the preferential treatment, shall we say, which follows the ways of the law of one, which encourages harvestable individual, each individual becoming aware of the time of harvest and the need of a self-level to bend mind, body, and spirit towards the learned teaching of these lessons, is giving priority in order for this entity may have the best possible chance, shall we say, of succeeding in this attempt. May we ask at this time if there's any other question. הוא בעצם מסביר בו את מה שכבר הסברנו. מישהו מקבל מה שנקרא יחס מועדף. למה? בגלל שאנחנו רוצים לעודד ישויות שרוצות ללמוד את הלקחים כדי לכופף את השכל, את הגוף ואת הרוח, כדי ללמוד את הלקחים האלה שניתנים ללמוד רק בזמן הזה. הישות הזאת תקבל את התיעדוף להתגלגל לפלנטה בזמן הזה כדי להצליח במאמץ שלה. האם יש שאלות נוספות? שואל אותו דון, my only question is there anything that we can do to make this instrument more comfortable, כנראה. אומר לו, I am Rod, this instrument is not wearing the appropriate apparel for this work. As inpouring occurs in the region of the, shall we say, seventh chakra, as you speak to these energy centers, filtering through the six and so forth, the entity's other or base chakras become somewhat de-energized. Thus, this entity should be more careful in selection of warm apparel for the part of the body complex you call the feet. Maybe answer any other brief questions. הוא אומר לו, כיוון שאתה צריך לשנות את הלבוש של קרלה, כאשר האנרגיה נכנסת מלמעלה מהשקרה של הכתר, ועוברת למרכזי האנרגיה, מרכזי האנרגיה הנמוכים יותר, יש להם פחות אנרגיה, ולכן אתה צריך לחמם לה את הרגליים יותר, היא צריכה ללבוש איזשהו משהו חם באזור הרגליים, באזור כפות הרגליים, האם אנחנו יכולים לענות לשאלה נוספת, ודון רוצה להבין שהוא הביא נכון, just we want to put heavier clothing on her feet, is this correct? צריך לשים בגדים כבדים יותר על הרגליים. אומר לו, רע, this is correct. We will leave this instrument now. I leave you in the love and in the light of the one infinite creator, אדוני. אז אני אזכיר שוב שביום חמישי הבא אנחנו עושים מפגש מדיטציה מודרכת. אז למי מכם שרוצה לתקשר, אני אשלח פרטים על זה בקבוצת השיח הפתוח וגם בקבוצת חוקרים תודעה. אז תבואו עם לבוש טוב ברגליים, כדי שלא יהיה לכם קר. בואו נבדוק אם יש שאלות בצ'אט, אני חושב שהיו. אפשר לשאול שאלה? כן, אלי, אני רק רוצה לענות קודם על השאלה של טלי מהצ'אט. שואלת, האם באיסוף בקציר, מה שחשוב באחוזים אלא מעשים בלבד, או גם הכוונה? אני חושב שלמדנו היום שרא אמר שהכוונה יותר חשובה מהמעשים. ולמדנו את זה גם בפעמים קודמות, אז לפי דעתי הכוונה היא מאוד מאוד חשובה, גם כמובן המעשים, אבל הכוונה בהחלט. ועוד שאלה שואלת טלי, איך זה בעצם מסתדר שישות שלילית תיקצר לממד הרביעי עם כל הקרמה שבוודאות צברה בממד השלישי? אני חושב שבקוטביות השלילית הקרמה הזאת היא נצברת, אבל היא מה שנקרא עובדת לטובתך, כי אתה עובר לממד הרביעי השלילי. אז אתה כן, אתה תצטרך ללמוד את הקרמה הזאת, אבל
שאלה טובה, לא יודע, טלי, שאלת אותי שאלה שמעניינת, נחשוב על זה. שאלה, שאלה פילוסופית מעניינת. אלי, מה רצית לשאול? משהו שלא ברור לי במעבר בין, בין הממדים, האם המעבר בין הממד השלישי לממד הרביעי חייב להיות בעצם בגלגול, זאת אומרת, צריך למות ואז להיוולד מחדש בממד הרביעי, או שיהיו אנשים כאן, כי בהתחלה דיברת על זה שבכדור הארץ אמורים להיות שינויים, רעידות אדמה, וכל מיני אירועים שבעצם יעיצו את המעבר לממד הרביעי, אז האם יהיו אנשים כאן בכדור הארץ שיחוו את המעבר לממד הרביעי ויחיו אותו? תראה, אתה מתייחס למעבר לממד הרביעי בתור איזשהו משהו שהוא רגע, אבל זה לא ככה, הפלנטה עוברת לממד הרביעי, למעשה הפלנטה כבר עברה לממד הרביעי, כבר ב-2012 למעשה. אז המעבר לממד הרביעי של הפלנטה כבר קרה. אנחנו עכשיו נמצאים בתקופת מעבר של בני האנוש לממד הרביעי, ורא אמר שתקופת המעבר הזאת תיקח מאות שנים. אז כל מי שנמצא פה, כבר אתה נמצא, כבר אלי, היום אתה נמצא בתקופת המעבר הזאת, ואתה חווה את המעבר לממד הרביעי. אבל זה לא שכאילו יהיה איזשהו רגע שפתאום הפלנטה בממד הרביעי, גם אם אחר חס ולום תהיה רעידת האדמה הזאת, אז מה שיהיה אחר כך זה הממד הרביעי, זה גם הפלנטה עדיין בממד הרביעי, זה לא שלפני כן היא לא הייתה ועכשיו היא כן, אבל יהיו כאלה שישרדו את רעידת האדמה הזאת, אם זה באמת יהיה רעידת אדמה, כי כמו שאמרו לנו, הם לא יודעים בדיוק איך זה יהיה, אבל סביר להניח שזה כן יהיה, וכן, אבל בעיקרון המעבר לממד הבא הוא כן, במוות וגלגול מחודש. הייתי אומר שהחיים הם קצרים מדי, אלי, בשביל להגיד שבחיים מסוימים היית בממד השלישי ועכשיו אתה בממד הרביעי. למרות שכל מי שהיה חי, אני לדוגמה נולדתי ב-74, אז בתיאוריה זה לפני המעבר של הפלנטה לממד הרביעי. אז אני חייתי גם בממד השלישי, גם שהפלנטה הייתה בממד השלישי וגם ברביעי, כי אני זקן. אז אפשר להגיד. לאחל לך להגיע גם לממד החמישי. תודה. למעשה, אנשים כמונו, ראיתי היום איזה סרטון קצר, מישהו אמר, אנשים כמוני שכבר נמצאים קרוב לגיל 50 ומעלה, חווינו, אני לדוגמה, חוויתי 5 עשורים, חניתי 200, 2,000, גם 2,000. עכשיו אני יכול להגיד שחוויתי גם שני ממדים, שני ממדי דחיסות של כדור הארץ. תודה אלי, גם לך. ארז, יש לי. תודה ארז, תודה. כן, אל תאחל לי יותר מדי חיים, זה קצת אינטנסיבי פה, שאני אשלים את המשימה שלי ואני אמשיך הלאה במרכבה, השמיים, הכל יהיה בסדר. מה זה, רינת? But you're coming back, aren't you? לא לממד השלישי, תודה, אני מקווה שלא. טוב, יש לי שאלה אבל, לגבי התעדוף, כשהקראת את זה, אז אני חשבתי, אז כלומר אנחנו יכולים לעשות את הבחירה עכשיו, ובסוף אני חשבתי, לא, הוא מתכוון שהבחירה הייתה לפני הגלגול בחומר, כאילו החוזה הנשמתי. אז מה אתה חושב? רגע, אנחנו צריכים לא לבלבל בין הבחירה להתגלגל בזמן הקציר, זה בחירה שנעשתה לפני הגלגול, לבין הבחירה בכותביות שנעשית בזמן הגלגול. אוקיי, אני מדברת על 43.7 או 47.3, הקטע הזה. אני לא זוכרת את המספר, זה היה ממש בסוף. רגע, בואי נסתכל. סורי, 1743, יש לי דיסלקציה. 1743? מה, כן, אז מה השאלה? הוא אמר שיש תיעדוף, קשה לראות את הטקסט, אבל... לפי דעתי זה לפני גלגול. לפני גלגול, אוקיי, כן. כן, לפני גלגול. כלומר, it's too late for us. כן. את כבר פה, זהו. טוב. הצבעתי נכון. יופי. שאלות נוספות? לא. אז אני רוצה להודות לכם, כבר 10:15, אני רוצה להודות לכם. היה לנו היום הרבה אנשים, 35 איש, עד הרגע האחרון. אני רוצה להודות לכם שהייתם כאן איתנו. תודה לכל ה... חבר'ה בזום, אני מאוד מאוד אוהב שאתם מצטרפים, תודה, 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 תודה לכל מי שבבית, תמשיכו להפיץ את האור, ונתראה בשבוע הבא, יום רביעי,
ולילה טוב.